תודה שבאתם. תודה. מה יש לומר? תודה שבאתם. אנחנו יודעים ש... כן? כן. אבל אנחנו לא טיילור סוויפט. אנחנו לא מבטלים הופעה בגלל יש לנו שני אנשים מידה שאמרו שאולי כנראה במידה ואם יסתדר להם אז אולי אנחנו גם נעשה פיגוע, לא בטוח, כאילו יכול שגם לא אהב את השירים אז אולי נשאר לכל הקונצרט ובכלל אני שני פעילים מדאש ביטלו קונצרט של טיילור סוויפט, אנחנו מוקפים בשלוש חזיתות ולא לבטל הופעה. קאטלה, לפי הנחיות נא להישאר במקום. כי זה יכול לקרות. אנשים מהעולם, יש לנו מישהו הגיע מהעולם? נא תפס על החירות. נא, can't you speak? סליחה? הוא מנתניה? איטליה. איטליה? אמיתי? טוב, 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 טוב. אני בהופעה ביוטיוב, עלה השבוע, ראיתם את זה? אחד שקראו לו מרקו. מה, אתה באמת מדבר איטלקי? תן לנו. אתה לא נראה, תן לנו קצת. מה, כל זה נהייתי. אני אקח עם חלב שקדים. אתה באמת גר באיטליה, אחי? או מאיטליה גם כן? מה, כבשו אותנו? מה היה כפה? כולם ברחו מאיטליה. אללה, נראה לי רוצים לחסל אותנו כל מסעדה. אני לא יודע מה קורה עם הפרו-פלסטיין פה. אני פוחד מהספגטי. בקצה קשור מטען. לא! מה קרה באיטליה שכולכם באתם לארץ? מה? כל עוד בעלי תודו לא מותו. מה, איך הולך היה עם נון האיטלקי? מישהו יודע? זה דמנון! זה אתה משווה! זעקה מהנפש, אני אימא! קיטי לי ביטי, ביטי לי פריטי לי ביטי, לה תראי לי לי תראי לי תראי לי לה פתקי לי ביטי. יותר מזה, עכשיו צריך לשנות ההמנון שלנו, רבותיי. ראיתי את האולימפיאדה ושאנחנו עולים על הפודיום, אנחנו שרים כל עוד בלב הפני, מה? וההמנון נראה כאילו קצת, אנחנו במצב שאנחנו כאילו מתחננים על חיינו. לא, צריך לשנות את ההמנון מעכשיו לעם ישראל, חיי! כן, כן, על הפודיום. תקשיבו, המצב נהיה טרלול מוחלט, כולם נגדנו עכשיו. מישהו מוכן להגיד לי מה קורה? איך יכול להיות שטורקיה נגדנו? אנשים לקחו משכנתה בשביל פוני אצלכם. כמה כסף בזבזנו על זקיקים, הנה לעולם. הגלקסיות אחרות פתאום נגדנו, מעולם אחר חייזרים. טריטי טריטי לישראל. חזקים עכשיו, אנחנו צריכים לתת פייט, הייתי אחי? החדשות הרוגעות אותי, כל פעם שפתח חדשות, כל פעם אומרים, אנחנו עם פנינו למלחמה. מה את אומרת? כאילו עשרה חודשים האחרונים לא היה מלחמה? כאילו הייתי פותח חדשות, ראיתי את יונית לוי עם יוקוללי. The sky is a beautiful, sweetie the boo, sweetie the dad, sweetie the do. וניר דבורי, wonderful. ועכשיו הוסיפנו, ראיתי היום בחדשות שאמרו זה, שגלנט אמר, במידה ואיראן תעבור את הקו האדום הבוהק, הוסיפו עוד גוון! הוסיפו עוד גוון לטרלול! אדום בוהק, קוסומו! מה, מסתובב עם מניפה של טמבור, אדם מה? הוסיפו עוד גוון לקו האדום! כשאני יודע מה קורה, אם אני שומע פתאום הזקה, אם זה קו אדום רגיל או קו אדום בוהק, אני צריך לדעת עם הגוון הזה, אומר לקחת לממה דונה בשמן או במים, אני צריך לדעת. תגידו, מה קורה עם כל החדשות האלה? ואיך את אורגינל, אני באיזשהו שלב, רואה חדשות, אני נכנס לפאניקה, אני רואה שם באיראן שורפים דגלי ישראל. ומצד שני, אני מסתכל, בוא נה, דגלים יפים, מה מבטיח? דגלי ישראל יפים. יש שם מפעל כנראה לדגלים באיראן, שמכין דגלים לגה.
אני ראיתי דגלים ענקיים, יפים. מה קורה במפעל שם? הבוס מגיע. חברים, מגן דוד בדיוק באמצע, חברים. אם המגן דוד לא באמצע, לא שורפים. חבל, רק אמצע. אצלנו מצוינות מעל הכל. פרפקציוניזם. איך זה? נוסעים באוטו בצומת, תביא לי ארבע דגלים ישראל, ארבע ועשר עושים ישרובם באפגנו. אני במבטא, נכון? הוא יצא לי קצת גאי, תביא לי ארבע דגלים ישראל, ושניים של צייג אהבה, נגולדם בול. תביא בקשה, וחצוש עם הנביא בודי, שורף את דגל ישראל, נובדי, תרמי, מגיד לי מהם שלום, מהם ששורף את מה שבא לי, וחסות. אין נקציר קאט בעמים. איך הוא יוצא לי גיי? לא יודע כמה... למה הוא יוצא לי מוזר קצת? לא יודע מה קרה לי. אני אומר לך טיפ ממני, אוקיי? טוטו לא מוטו. לא לראות חדשות. אתה רואה חדשות, נכנס לפאניקה, אוקיי? אני קולט שאני רואה חדשות, חדשות רעות, ומביאים לי עוד חדשות רעות. מאוד מוזר. אני קולט שאם אני רואה חדשות ורע, אז אני למחד מביאים לי עוד חדשות רעות. סליחה? ערוץ 14. זה לא קשור חדשות, תגידי, אני אומר פה בת ליד כפרה. הניצחון המוחלט! תביא שנייה את הכובע, תראה את הבן זוג שלה לידה. תן שנייה, תן, הניצחון המוחלט! כמה שנים בבית, שוש! שוש! זה לא פשוט! שוש, זה לא פשוט! רק ביבי, זה לא פשוט! זה לא משנה איזה חדשות נשמה, עדיין החדשות מבאסות, תגידי כפרה. וברגע שאתה רואה חדשות, אז למחרת יש לך חדשות רעות. זה כמו בנטפליקס, רק שאי אפשר לצאת. מכיר שאתה רואה סדרה בנטפליקס, ואז למחרת הוא אומר לך, יש לי תחושה שאתה תאהב עוד משהו. לילה משוגע עם כתבאבי מאיראן 2. 99% אתה בא לך. לא יודע מה קרה לי כבר בשביל. ראפר ציוני. תראה ערוץ 14, מה זה קשור את תכלול? החדשות הן חדשות. ואף אחד לא יודע גם אם להאמין לחדשות או לא, כי אתה לא יודע מה לעוף. עכשיו כל מלא פייק ניוז. מישהו אמר לי שהאיראנים לא תוקפים, ונסראללה לא תוקף, כי הצרפתים דיברו איתם כשתיגמר אולימפיאדה. זה הדיבור, שמעתם את זה? כאילו נסראללה, אני לא יכול להתחיל מלחמה, לא יודע מה יקרה עם האמנותי הזה. אני יכול לחדר לגמר של הסייף ושל הצופחה. איך שתיגמר אולימפיאדה, לוקחים את הלפיד האולימפי, רצים איתו במקום ליוון, לאיראן, מניעים כתבאמים. אני לא יודע, אשכרה לא יודע מה הלוז, הכל נהיה פייק ניוז. אני יושב באיזה בר, בא לי איזה מישהו אומר לי, שחר חסון, אתה יודע למה המלחמה לא תיגמר אף פעם? מי אתה? קנה לי בירה, קנה לי בירה. אני קונה לו בירה. גמר אותה בשלוק, לא יודע איך מצא את זה. אתה יודע למה המלחמה לא תיגמר אף פעם? אני אגיד לך למה? פלו דה מני. יש קבוצה שרוצה שהמלחמה תימשך, האולימינטים. קבוצה שמנהלת את העולם. פלו דה מני. הם רוצים שהמלחמה תמשיך לנצח. למה? כי פצצות צריכות להתפוצץ. זה כסף ותרופות. מי ששולט בכסף של התרופות והנשק, הוא שולט בעולם. פצצה, אם היא לא מתפוצצת, אי אפשר לפדות אותה כלכלית. כדור, אם אתה לא בולע אותו, אי אפשר לפדות אותו. פלו דה מני. איך אתה יודע את זה? אני חלק מהאולומינטים. אתה היה תחת? אתה בינתיים פלו מי מני. אתה לא פלו דה מני, אתה פלו מי מני. מה אתה צריך להיות? אבל לא תחת יותר מני כי אני דה מני, אז אתה פלו דה מני ודה מני לא נותן מני. נוצא מהכובע? מה, אתה קוסם? יש פה מישהו? קוקו קוקו! קוקו קוקו! יצא לך נוצא מהכובע, כפר עליך. מאיפה הכובע הזה? איפה? מה זה? מה, סמיכה? אה, מהכרית. כן, ודאי, הבנתי שהם מפנים באמת יונה. תראה ערוץ 14! טוב, קימל! איי, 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 איי. כן, עוד אנשים מחול, יש לנו פה בבקשה. איך, סליחה? שקלוגה. מה זה שקלוגה? מה זה, מישהו מכיר? עיר בטנסי, עיר בטנסי? כן. מה אתה עושה בטנסי? מה, אתה עליזה בארץ הפועלות?
איך קראו לה? שהיא עשתה ככה ועלה... אליזה, אני מתבלבל? דורותי, מה אתה? דורותי בארץ הפלאות? רגע, דורותי הייתה בארץ הפלאות? מה אתה? קוסם מארץ עוץ? איפה טוטו? טוטו מסכן בדוכן של חישגד. איבדתי את המלונה אל החרא הזה. כי קוראים לו טוטו. לא שם. איזה שטויות. איזה שטויות. שורה ראשונה. אתה מסוגל ליותר. טוטו. מה אתה עושה בטנסי? כפר עליך. שליח של הסוכנות שלנו? נו נו, מה קורה שם מבחינת היהודים? איך זה? היא קטנה מאוד, אבל מאוד אוהבים אותנו שם. אמיתי? כן. אתה שליח של הסוכנות, יש קטנה מאוד, אז אולי רק אתה שם, אתה השליח של הסוכנות. היום נעשה ערב קהיל. ערב לקהיל. אז שלום לי. אני שמח... מול המראה. מול עצמו. שאני מאוד שמח. להיות חלק מהקהיל, זה אני ואני, ואני והנני. בגדול זהו. הקהילה מנסה להתרחב, אבל לא הכרתי מישהי. בינתיים אנחנו לבד. אתה נשוי שם? לא. לא, את רווק. וכמה אתה? 28. די! ובחרת להיות בקהילה, מה נחוץ כדי להיות חלק מ... תהליך שלך פשוט נרשם דרך האינטרנט, אתה עובר איזה שנה של תהליך, ואז אתה נשלח... מה זה שנה של תהליך? מה קורה לך? מה אתה? מה, אתם נותנים לך לגדל מגן דוד בחצר? אומר תהליך עם עצמך. אתה נהיה יותר יהודי? אתה הורדת עוד מה... זה? איזה תהליך עוברים כאילו? לא, לא צריך לענות באמת! עונה לי באמת. תשחר, אני יכול לרשום אותך גם כי אני כאן עם הלפטופ שלי. S-H-A-H-A-R. אני אפילו איזה מבוגר אני. הוא שליח! איזה יפה זה, יאללה, אללה. נו, נו, ספר לי, נגיד, אז אתה אומר שכאילו, כי עכשיו נגיד, אם אני מגיע לשם, אוהבים. מאוד. ויש ישראל, יהודים שם? יש שם משהו כמו 1,500 יהודים בעיר. וואו, והם יודעים שאנחנו העם הנבחר? זה נראה מסביב מאוד, כאילו, זה ברמה שנוסעים לא יכולים לחוץ לי את היד כי אני יהודי. לא רוצים לחוץ לך את כי אתה יהודי בקטע של כבוד. בקטע שאסור להם לגעת ביהודים, כי זה כאילו אנחנו ילדים של אלוהים. אני יודעים באמת כמה... אנחנו המצאנו שאנחנו העם הנבחר, אנשים אוהו... I can't look at you, you are the son of God. Please, your majesty, move on. כבר עם סמלה ונעליים עוד אומרות, טוטו בו. אנחנו המצאנו שאנחנו העם הנבחר, כן, אבל רק שתדעו שבינינו לבין עצמנו אף אחד לא בוחר אחד את השני בחופשי. אבל אופן, זה דבר ראשון שאתה עושה, שאתה נכנס לבוקינג לחופשות, אתה עושה סינונים, מרפסת בריכה, ולא ישראל! החלטנו שאנחנו העם הנבחר, אנחנו כן, אנחנו לא, לא יודע, אנחנו, יש פה אנשים לא יהודים, בבקשה. נראה לי שהם קצת מקנאים בנו, כי גם האפיפיור יודע שלא משנה כמה גדול יהיה הכובע שלו, אף פעם לא יהיה לו אף של יהודי. אני בגלל זה הולך עם כזה כובע, כדי להשיח את דעתם של אנשים מאף. אוי, אפיפיור, איזה אף קטן. תסתכל על הכובע. מה זה, אף כפתור? תסתכל על הכובע! הרי אנחנו יהודים, ואני יודע שיהדות בין... תראו, אני לא בן אדם דתי מאוד, אני מאמין שאני חלק מקבוצה, אבל אני לא יודע מה... תראו, חשוב לי. אבל אני יודע שהיהדות היא דת שכאילו אנחנו עם עצמנו כפר יהודים, או כפר... לא משכנעים אף אחד. איך יודעים שהנצרות לא בטוחה בזמן? ניסו לשכנע במשך שנים אותנו להיות נוצרים, ועשו לנו אינקוויזיציה ומיטות עינויים וזבי, מישהו פעם רע. חרדי אומר למישהו, בוא תניח תפילין, הוא לא רוצה, והוא תופס אותו כזה כמו לסו, אומר... תגיד שמה ישראל עכשיו! לא אכפת לנו. לא אכפת, אנחנו שלא אוהבים להיות יהודים, ואני אוהב להיות יהודי, ואני מניח תפילין לעתים ב... אני אוהב את זה דווקא בדרך כזה עם חבדניקים שמניחים לך תפילין, ואתה עומד כזה כמו ילד שאימא שלו מלבישה אותו. ואז לא מזמן הנחתי והוא אמר לי שהלכתי כל הכבוד צדיק, ואז אני הולך, אני נכנס לאוטו, אני קולט שגנבתי לו את הכיפה בטעות. לקחתי לו את הכיפה, ואז אני מוריד את הכיפה, מסתכל, הוא למה הלקו, גם הוא גנב! הגונב מכנב פטו, you know, the stealer from a stealer is a... is not a stealer. מי הביא אתכם?
הם פה? אבא, מה חשבת? באמת, מת לדעת. מה? היית לוקח את הכסף ושילמת על הכרטיסים שלהם? אני משאיר אותם בבית. איזה אבא עם בחירות גרועות. לא, זה לא הבנתי. אחרי ששפכתי את הדלק מחוץ לאוטו, לא נשאר לי כסף לדלק. זה מוזר זה, החיים האלה. איך זה יכול להיות? קניתי גלידה, זרקתי אותה לפח, ואז לא היה לי כסף. איך זה יכול להיות? מה זה, החיים המוזרים האלה? תגיד לי, מה אתה תרנול? מה אתה עושה בחיים שנדע ממה להיזהר? מה עושה בחיים? אבא. מחירות, משהו ספציפי, אתה במחירות! חברים, יש לי עסקה משובחת בשבילכם. אני לא מוכר לכם כלום, אתם לא מביאים לי כסף, והחיים ממשיכים כרגיל. ברייק איבן, זה החיים, ברייק איבן. החיים זה ברייק איבן. בבקשה, מחירות שמה? הגדולים, אבי מנופים, ההוא כפרה של העירייה שאוסף גזם ובסוף רב עם כל הכף הזאת על זרד. תרים ביד כבר! תרים, הוא הולך עם הנרתיק. זרד! מה זה? למה לא להרים ביד את הזרם? אבא. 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 אני משתמט בגבעים ולא מגיע הרבה. רגע, המנופים האלה שיש לך את הסניף הזה, שיש לך דירת חדר שם בשמיים? מה? למה הבאת אלבי 13 לופעת סטנדאפ? הוא מעריץ אותי? יו, אתה כזה מתוק, איך קוראים לך? אני בן 13, קיצי חמוד אתה. אני לא מתאומים! וואו! איך קוראים לכם? אני אורינו אותם. יו, איזה חמודים אתם. אתם מבינים על מה אני מדבר בהופעה? כן. ואתם נהנים גם, כאילו? אתם מבינים את הצחוקים? כן. אתה יודע שכשהייתי בגילך ומבוגר היה מדבר איתי, הייתי מגרד בתחת. אני לא ידעתי להכין. איך ברחוב? אתה יודע שאני עובדת עם אמא? זהו, שאני ואמא בתקופה האחרונה. תכף תבין שאני לא בעניין של השיחה הזאת. אין לי מה לעשות, אז אני כאילו מחפש, כמו אין לך אייפון, אז אתה מגרד בתחת, אתה כאילו תוך כדי... זה כאילו האייפון שלך, מדי פעם אתה עושה דאונלוד. אז אני אמרתי לאימא... מדי פעם אתה נותן קטנה לתולעת, מכניס את הפנימה, לא חושב. תולעים, היינו ילדים עם תולעים, חבר שלך הולך במסדרון בבית ספר, תראו את זה. אמא שלי מרחה לי זרקים, לא יודע בטח. הוא עושה מה שתולעת עושה מתוך הפינום חבר של הדורות לא ככה. תולעת עשתה פרסה בתוכו והוא כאילו... אתה יודע שפעם לי ולאבא תולעים, אתה יודע את זה? זה החלק מהחיים, תולעים וכינים, כפה, חיים!